الإعلام، هذه القرية المغمورة التي تقع على الطريق بين حيفا وتل أبيب زارتها تمار جولان وأعدت لنا عنها التقرير التالي. جسر زاوكا بلف المدينة أخ بشوليا. الكفر زي هو كفر رجوع، تأمن لي الفاي كل أكفرين كمو أكفر زي هومنام كفر رجوع. ערב יום הכיפורים ניסה מישהו להעביר את האינתיפאדה לכביש החוף. מישהו השליך אבן מגשר הכניסה לכפר לעבר הכביש. האבן פגעה ברכבו של ז'אן בכור מראשון לציון והרגה אותו. באותו יום זה הלכו אנשים לקנות תרופות מאור עקיבא, ושם הרביצו לאנשים שם בקניון, הלכו לבתי חולים. ופתאום אחרי זה בשעה 11 אני שומע חדשות שזרקו אבנים פה בכפר. המשטרה עצרה ארבעה חשודים בהשלכת האבן הקטלנית. וחיית אולדי וחיית הדאק אללה אינו אבני מעזק אמא יש אבני חזו אשנה בשלי משפחה בשלי אבו בשלי חדה לא אללה אלי מלהוש אב לא רב. עכשיו אתה יודע יש אנשים מבחוץ מהשטחים עובדים בכפר, נכון? אפשר שהם אמרו לילדים תעשו את זה, מה שקרה אז כבר שמענו על זה, אבל בכפר שלנו אין דבר כזה בכלל. אני ראיתי שקרה דבר כזה, תראה זה באמת דבר, קודם כל זה כואב, דבר שני באמת זה בושה. لو ابني راحوا عازق وانا يعني متاكد انه ابني راحوا عازق ما اسالش عليه ولا بروح عليه على البيت مشباط ولا اوقف له اورخ دين ولا بسال عنه ليش اقول خليه ياخذ جزاء مش مره ثانيه ما يعيدهاش اما انا قعاب لي بقلال شي هو لو هي والله بيلاديم شي لي هو لو هي הכפר ג'יסר א-זרקא נתברך באחד החופים היפים בארץ, ממש בלב שפלת החוף. פוטנציאל אדיר, אך מבוזבז. הכפר חנוק. ממזרח סוגר עליו הכביש המהיר תל אביב חיפה, מדרום הווילות מנקות העיניים של קיסריה, ומצפון הוא גובל בקיבוץ מאגן מיכאל, בנחל התנינים ובעתיקות הרומיות. תסתכל אתה מהכביש הסטרדה עד הים, יש לך כולו זה 2 קילומטר. אתה מבין? מהכפר למאגן מיכאל גם כן זה 2 קילומטר, מפה לקיסריה 2 קילומטר, אז איפה ילכו הכפר? הסכר הרומי, הנחל התנינים, נבנה להעביר את מי הנחל לקיסריה ולנצל את זרימת הנחל להנעת תחנות קמח. הכפר נוסד לפני 76 שנה ליד שפך נחל התנינים, הוא ואדי א-זרקא, ונקרא על שמו. מתיישביו הראשונים בדואים שהיגרו מעבר הירדן. במלחמת העצמאות שמרו על יחסים תקינים עם היישוב ונשארו. תשמע, אני נולדתי בארץ ישראל, فاني متجاي بمدينه شلي جام اني لو ما אנשים אלו בכלל אני מחפט לי אני פה חי כעשרת אלפים תושבים נדחסים בג'יסר א-זרקא בשטח של כ-1200 דונם יישוב במרכז הארץ עם כל הסממנים של שכונות מצוקה הזנחה לכלוך תשתית לקויה אבטלה נשירת תלמידים מבתי הספר ובעיית סמים זה של האנשים הם יעני בכפר זה עניין של שכל, הם לא מפותחים כל כך, לא מפותחים. يعني בא מישהו מבחוץ, אומר לו תעשה ככה, הוא יעשה. הוא לא יחשוב הלאה בשביל עצמו, הוא לא יודע. מדי פעם בפעם בא מישהו מן החוץ. אישיות חשובה כלשהי קופצת לביקור ומשאירה מאחוריה שובל הבטחות, הבטחות שיהיה טוב. כך קרה גם לפני ימים אחדים לאחר שפרצו המהומות. ללא שום קשר עם המהומות, אני חוזר ואומר, ללא שום קשר, אנחנו, המדינה רוצה לעשות כמה שהיא רק יכולה כדי להשוות בין הפיתוח הקיים והמגורים ביישובים הערביים ליישובים היהודיים. אני רוצה לראות פה כפר נופש, מסעדות, מעגן דייגים, אזור מסחר שיכול לקלוט כ-1,000 אנשים מג'יסר א-זרקא שעבדו כאן. הרבה אנשים באו לכאן, אומרים לנו איפה המסעדות? מקום כזה יפה, אין לו מסעדה, אין לו בתי מלונים, מה קרה לעולם? מה זה סוף העולם? על מה אתם חושבים? למה? אנשים לא מפותחים. אני חושב שאחד הדברים שאני לפחות מוביל אותו כאן בג'יסר א-זרקא, לא לפגוע בנוף הכפרי, שיסתובבו חמורים בתוך ג'יסר א-זרקא, כי זה הכפר הערבי, שיסתובבו עזים בתוך ג'יסר א-זרקא, שיהיה תונפת, זה הכפר הערבי, ככה הוא נראה, לא יעזור לאף אחד.
כן, גם המראה הזה נשקף מעל הגשר. פסטורליה כאילו מימים עברו, תלושה לחלוטין מן המציאות הנוכחית, הקשה. אנחנו פה בישראל, יעני... מי? לא אחים שלי, מי אמר לך שהם אחים שלי? אנחנו נכון ערבים, כולנו ערבים, אבל כל אחד והחי לפי המקום שלו. כמה זמן יידרש עוד עד אשר יעלה גם ג'יסר על המפה? כמה אבנים יזרקו עד שמישהו ייזכר שיש בכלל כפר כזה? בינתיים, עם ישראל חולף על פני ג'יסר זרקה, כפר בשולי הדרך. רואים אותו, אבל מי מסתכל? בינתיים נמסר לנו דרך אגב מהמשטרה שארבעת החשודים בהשלכת האבן הקטלנית שוחררו בערבות. مضبوط جيل هذا التقرير عم بذكرني بتساؤل طرحه المرحوم إيميل حبيبي حول كيف جسر الزرقاء قدرت تصمد في 48 في الأوبسيميست في المتشائل.